can't trust the Israelis that they will bomb right away or give it like that. That time, point of the first war that It was the building with 3 floors. in the market, they're gonna knock it down the same day, but they didn't show. נפילה בערד ברחוב סימון, ליד שרגא וליד כל המרכזים. וואו, איזה נפילה יש פה. יואו, בואי לכל הרחוב, אני לא מאמין. כך מהר. אני תובע את שלי ואז אתם תובעים את שלי, ככה זה עולה? نتنياهو يا حبيبي بالله خردة كثير عندك معك خردة دين كثير أنا مقاول خردة أنا يبقى خردة والله يبقى خردة مقاول أنا كلم كم فلوس خردة هذا أبقى دين خردة مليان אתה לא יודע מה הולך פה, יעקב, אחי. אין בתים. תזוזו משם, זה לא יעזור! Fireball. אני משחק פה. פגיעה ישירה בערד. פגיעה ישירה בערד. ערד ישראל, פגיעה ישירה. הכל עולה באש. יש כיבוי? בואו לי פה, יש בעירה בצד שני, בעירה. הנה הבעירה פה. לאט. יש מישהו פה? זה הרס באחד הדירות פה. למעלה יש פצועים חבל הזמן. פגיעה בערד, בניין בוער, הבניין התחיל לבעור. מה שהולך פה. חבל הזמן, חסר פה הצלה בטירוף. זירת הנפילה. תראית את האוטו שלי, אמא, כל הבית שלי שבור, כאן נפל. נפל על המקלט.
המקלט שלנו. פינוי ספר תורה. ממש ברגעים אלה פה מאחוריי, מחפשים אחרי לבדים, הערס פה יוצאים, בבניינים, ובהצלה פה כולם כולם. אנחנו בתפילה שניתן לעשות משהו יותר. כמו שהבית שלי מפורק, תראה, החלונות נשברו, הדלת של הבית יצאה מהמקום, החדר שלי, הכל, נפילה צמוד לבית, אני אראה לך עכשיו את הנפילה בחוץ, כל הבניין מרוסק כמעט, והנה הנפילה פה משה. Just this morning, an Iranian ballistic missile here in Tel Aviv. Look at the damage. But wait, I want to show you something crazy. Over here, there was a whole building that Israel, the authorities had to take it down because after the explosion, it's not possible to live in it anymore. As you saw, the total destruction here is massive. And this neighborhood specifically is a neighborhood that has a lot of families with kids. And those kids go to this elementary school while we targeted terrorists, specific terrorists. The IRGC is actually targeting a civilian neighborhood, families with kids, homes, schools, war crimes after war crimes after war crimes. And get this, not only the fact that they're attacking civilians, but the fact that they already launched over 200 ballistic missiles with cluster ammunition. This is itself another war crime. מה זה זה? תראה מה זה, הכל התמוטט. התפוצץ עלינו הממש. אוי ואבוי. רגע, נקי שם? התקשרתי למשטרה, התקשרתי. הם באים. התפוצץ הדיירים בסדר. אוי ואבוי, נעל העולם. מה זה? וואלה, תרחקו מפה. תרחקו. אוי ואבוי. מה זה? מאחר האחים אלון. אודי אחי, צמוד לשכונה שלי. צמוד לבית שלי. לא, בואי. יש דלק, בואי. בואי, יש נקודים בתוך הבית. יש נקודים בטוח. איפה כיבוי יש שם? מנהל כאלה. תרחקו, חבר'ה, להתרחק! וואי! מצד דרום מערב למקלחת יש שם החדר שינה. יש פה את הזה? שברים חיים, משהו? או שזה רק... איפה החלקים? בחוץ? הכל פה מלא מים, הכל פה ברדק. חדר. יש שתי פגיעות. פגיעה אחת זה של הרקטה שחדרה מהגן. חיים, תבוא, תאיר לי רגע פה. חדרה מהגן. שלח לי, תצלמו את זה רגע, שלחו לי לנייד. מצולם. בקיצור, יש פה פגיעה, זה חדר כאילו מהגן. ופגיעה ישירה, אז כל הבטון על המיטה פה, והכל פה מים, כי המזג האוויר שלנו הופר היום. הכל פה מים, צריך לשלח את הדמיונות. ויש עוד פגיעה בחדר, יש עוד פגיעה בגרם מדרגות, למעלה, כל הגרם מדרגות נקלט יש לך תמונות לשלוח. אמרתי שבגרם מדרגות שעולה למעלה, מהחדר הזה, כולו הרוס, כאילו לכיוון הגג, כולו הרוס, וגם הגג שם גם כן נפגע.
וכל האזור בין החדרים